יש לנו היום 280 חולבות, סך הכל, ויש עוד 230 עגלות. מבחינה כלכלית, אין עוד את הסיכומים המדויקים, אבל לכל אורך השנה לכל אורך השנה היינו תזרים חיובי. אני חושב שזה הענף היחיד שהיה לכל אורך השנה תזרים חיובי, כל החודשים. סוף השנה כנראה שנעבור את ה-900,000 שקל תרומה ב'. כלומר, הבעיה השנייה, בייחוד השנה היא תיתן את האותות שלה, זה מרכז מזון. אם תהיה, ומה זה אם תהיה? יש לנו את האפשרות לקנות בארץ מזונות, את אותם מזונות ביותר זול, אז כדאי לעשות את המרכז מזון הזה. ואם לא נעשה, אז יהיה לנו הוצאות מאוד גבוהות על מזון ב-94. אלה בעצם שתי הבעיות העיקריות שיש לנו פה היום. מפריע לי שאין את ההתייחסות המתאימה לרפת פה במשק. כי אין מה לעשות, זה הענף הכי יציב שיש היום בשוק, זה הענף הכי יציב מבחינה מהענפים החקלאיים שיש היום בשוק. ופה לא שמים את הדגש, לא שמים מדי שנה, כל שנה דוחים את ההשקעות בדברים הגדולים, כמו מרכז מזון, מכון חליבה, טרקטורים, עגלות, הדברים הגדולים, סככות, דוחים משנה לשנה. ובסוף אין מה לעשות, זה מצטבר ומצטבר ומצטבר לדברים גדולים ולהון תועפות, ואז יש באמת את הבעיה להשקיע, אבל כל עוד הכסף זורם, כל עוד הכסף מגיע ויש תזרים חיובי ופה ושם כל הכבוד לרפת, כל הכבוד לרפת, אבל בתכלס, בבעיות של הענף לא מסתכלים, לא מעניין, לא רוצה להגיד שלא מעניין אף אחד, אבל לפי השאלות שאני שומע אנשים ששואלים אותי ברחוב, אז אני לפעמים, אני פשוט נכנס לשוק. יש אנשים... פתוח ואטום כשנפרצה גדר המערכת, מצאו אותך רדום, יותר היא לא תגיע גם אם תתעקש. הסיפור שבו עכשיו היא חיה הוא קטע מרגש, כן כן, ענן מאושר מתפזר וממורמר, לא יציב, סדוק נשבר, לא, זה לא מישהו אחר. אתה סיפור חדש שמתעורר על ראש רדום, פרצוף חיוור. ענן מאושר
אני יודע, אתה עוד מחכה, היא בעצם לא תגיע, על מי אתה בוחר, עליה או עליך, מצב קצת מבולבל, זה הזמן שמשחק תפקיד, לא אהבה בכלל, כן כן, ענן מאושר, מתפזר וממורמר, לא יציב, סדוק נשבר, לא, זה לא מישהו אחר, אתה סיפור חדש שמתעורר, על ראש רדום, פרצוף חיוור, בטוח ועדוק שנפרצה גדר המערכת, מצאו אותך רדוק, יותר היא לא תגיע, וגם אם תתעקש, הסיפור שבו עכשיו היא חיה הוא קטע מרגש, כן כן, ענן מאושר, שנות 2000 אנחנו מחליפים וזה נועם, על מה אתה אחראי ברפת? על הטרקטורים. מתי הם עוברים טיפול, מתי הם לא עוברים טיפול. תכלס זה איש קישור לעוזי. מרגיע את רמי ואת עוזי ביחד, קישור לאום. ברגע שיהיה שופל חדש, יהיה בסדר. והעגלה חדשה. העגלה הזאת היא כבר קטנה בשבילנו. העגלה הקודמת שלנו הייתה יותר גדולה. וקנינו את זאת כי היא הייתה הכי משוכללת, אבל היא יותר קטנה, והיום כבר ייצרו עגלה יותר גדולה עם אותו שכלולים. אבל בסך הכל אני מרוצה, עד כמה שאפשר להיות מרוצה. ברפת אני עובד 3 חודשים. נכנסתי לעבוד ברפת כי זה כיף להתלכלך, כיף לעבוד. לב, מטפל בעגלים, מה שצריך. לפי דעתי, אם אני לא טועה, זה הענף שהכי מרוויח בקיבוץ. חלב נותנים בכמויות, מוכרים פרות. זה ענף שכדאי לעבוד בו, ואני ממליץ לכל אלה שבאים אחריי שגם יעבדו בו, זה כיף מאוד. פרה יפה צריכה להיות חלבנית. הצורה שלה צריכה להיות חלבנית. מה זה חלבנית? הבטן שלה צריכה להיות בטן עמוקה, והגב שלה ישר, חזה עמוק, העטין שלה צריך להיות מרובע, תלוי טוב, המיקום של הפטמות צריך להיות נוח, סימטרי, הפטמות צריכות להיות נוחות לחליבה, לא גדולות מדי ולא קטנות מדי. על העטין אתה רואה ורידים, ורידי חלב. הרגליים במצב, הרגליים צריכות להיות ישרות. זהו, זה פרה יפה. כן, נצא החוצה, נראה לך פרה יפה. או כמה.
יש במקרר. זאת הפרה הכי יפה. יש במקרר פרה יפה. אני אגיד לך מה טוב ברפת. לא רק שטוב ברפת, בעיקר ברפת בחולתה זה טוב. יש לך אתגר ואתה גם, יש לך מיד תוצאות. זה דבר ראשון. יש לך צוות קטן, צעיר. יש חברה, יש זה. זה טוב, מה? אוהבים בעלי חיים. וחוץ מזה שכיף לעבוד בענף שמרוויח.